ילדים שגרים בבסיס צבאי. רגע, רגע, ילדים גרים פה בתנאים כאלה? בתנאים כאלה? הלוואי עלינו תנאים כאלה. בריכת שחייה, דירות יפות, קייטנות, סופרמרקט. רק מה, שכשהם הולכים לבית הספר, הם חייבים להזדהות בכניסה בפני השינג' ג'. למשל, מה קורה עם איזה חברים רוצים לבוא לבקר אותם פה? אם חברים רוצים לבוא לבקר, הם צריכים לבוא, להיכנס, להזדהות בפני השינג' ג', כמו כולם. מה, כולם? כולם? מה זה כולם? כולם. אפילו ראש הממשלה, אפילו. מה ראש הממשלה? אפילו רמי קליינשטיין. כן.